צוות הלוחמים שלנו התנדב לבוא לקחת אישה בת 103 שמבינה כמה זה חשוב להצביע מחל בבחירות הקרובות. בחיים אמא שלי לא הפסידה ביום בחירות אחד. אני באתי אליה קודם והיא הייתה מאוד עצובה. איך אף אחד לא דואג לה לקחת אותה לבחור. היא לא מוכנה לוותר. היא פספסה את ביבי בשבוע שעבר שהוא היה בקריית אתא ואנחנו לא ידענו ולא הבאנו אותה אליה. היא רוצה רק לבחור בביבי. ועכשיו הגיע הצוות שלנו. עכשיו הצוות הגיע. בבקשה. כל אחד יש לו מסך. שלום. שלום. באנו לקחת אותך היום. יאללה חברים, אתם מוכנים? כן. יאללה. בואי. 103. בת כמה את? 103, הנה. וואו וואו וואו. עשינו ב-19 ליום הולדת. איזה יופי. חבל על הזמן. כל השנים אני מצביעה לביבי. והיא אוהבת אותו. אין עלייך בעולם. וגם אני אוהבת אותו. אני עובדת זרה, אבל אני מאוד אוהבת ביבי. הכי אני אוהבת ביבי. היום שלא שלחו לקחת את זה. לא שכחנו. והיא על הבוקר. אנחנו לא שוכחים לקחת אותך. וואו. עם כל הכבוד לכם. וואו. תראו את הגיבורים שלנו. וואו, אני אעשה צילום. יופי. חברים, אתם גיבורים. אין עלייך בעולם. כל הכבוד לך. כל הכבוד. קומה הבאה, אנחנו בקומה שנייה כבר. כל הכבוד חברים, כל הכבוד. עד הקלפי. איזה אלופים. איזה אלופים. באמת אלופים, באמת. אני אגיד לכם שזכיתם. אין לי מילה. תיזהר, תיזהר. עוד לא. אנחנו בדרך לקלפי. אנחנו בדרך לקלפי. כולם, הנה. כולנו בדרך לקלפי הנגישה. אמא, תסתכלי. אמא. אמא, תסתכלי. טוב, אנחנו הגענו לבית פישר. הגענו להצביע ולהשפיע ולבחור כמו שצריך. רק מחל. עוד פעם מה? עוד פעם מה? אני לא יודעת אם בשנה הבאה. לא יהיה בחירות בשנה הבאה. לא יהיה בחירות, יהיה 4 שנים של שקט. מה זכית? זכיתי שיהיה לביבי. יפה. אין עלייך בעולם. כל הכבוד לך.